היי מתן. היי רפאל, מה שלומך היום? בסדר. זה קצת מוזר, כאילו, זו פעם ראשונה שלי בהקלטה של פודקאסט. אתה בדרך כלל טוען בבתי משפט, בתי משפט עליון אפילו. איך זה ההרגשה? את האמת זה מרגש, כי אנחנו פה באים לדבר על נושא מרגש, גם בפן האישי וגם בפן המקצועי, שאנחנו בעצם מלווים הליכי פונדקאות ועוזרים לאנשים להגשים את החלום שלהם, את החלום בעצם אולי הכי חשוב בחיים שלנו. אז בוא נעשה את זה מההתחלה, אני אציג את עצמי, תציג את עצמך, וקצת נספר על החברה, ונמשיך הלאה, ונזרום איך ש... מעולה. למרות שיש לנו תסריט, אבל אנחנו נספר מה שבלב. אז אני רפאל, אב יחידני לשני ילדים, עמית בת 10, אלי בן 6, וראיתי צורך אישי בלהקים את החברה הזאת, ואני ממנכ"ל אותה כבר 7 שנים, ולפני 5 שנים, משהו כזה, כן? נפגשנו והחלטנו לחבור ולשתף פעולה, ומשם אנחנו רק ממריאים. כן, אז הסיפור שלי הוא סיפור ארוך עם כל עניין הפונדקאות, זה בטח יודע. כבר תכף 15 שנה שאני בעצם והליכי פונדקאות מכל מדינה בעולם, גם מדינות שאסור לעשות בהן הליכי פונדקאות, ובעצם עוזר מבחינה פרוצדורלית דרך מערכת בתי המשפט במדינת ישראל, להחזיר את הילדים האלו, לאזרח אותם, ובעצם לאפשר הקמת משפחות חדשות למי שלא יכול להביא ילדים בצורה טבעית. אני מודה לך על ההזדמנות הזאת שבעצם הצעת לי לפני כמה שנים להצטרף כיועץ משפטי לחברה, שהקמת ב4 ידיים ככה, אנחנו בשתי ידיים ושתי רגליים, ובעצם לעשות את החלק שהיה חסר לי בפאזל האישי ובכלל בפאזל המקצועי, וזה ללוות את הלקוחות לא רק מהפן הפרוצדורלי, אלא גם ללוות אותם בעצם מהפן הרגשי, אם זה בהכנות להשתלת העוברים, אם זה בבטא הראשונה, אם זה אחר כך בבטא השנייה, שק הריון, דופק ועד הלידה. כמובן שאתה יודע שזה גורם לי אושר רב, במיוחד שגם אני אב יחידני ל4 ילדים, כאשר הקטן ביותר הוא בן תכף, אנחנו מחר, בן 6 חודשים. אז אני יודע מה זה רצון להביא ילדים לעולם, ושאותו מדינה שאתה בה חי, למרות שהיום כבר מדינת ישראל מאפשרת את זה, לא מאפשרת לך לעשות את זה בשטחה, ואתה צריך לנדוד למקומות אחרים בחול ולהשקיע כספים רבים. ואני חושב שיצרנו פה איזשהו one stop shop כזה, ודבר שהוא מאוד טוב גם מהניסיון האישי שלנו וגם מהניסיון המקצועי של שנינו, ובעצם לאפשר לאנשים לעשות תהליך שהוא תהליך נעים, שקוף, מקצועי, הוגן, גם מבחינת מחירים, ובעצם לאפשר להם, לא יודע, את החלום הכי גדול, זה הכי כיף שהם באים, אני בטוח שתסכים איתי, שהם באים עם הילדים אחר כך להגיד לנו תודה, וזה אין תחושה יותר ממלאת מזה. מי כמוך יודע איך זה להתרגש, שוב, כמו שאמרת, מבטא, מתוצאות, גם להתאכזב לפעמים להורים שמקבלים תשובה שלילית. אבל אתה יודע אני ממש מגויס לזה, במקלחת מתפלל, אם צריך אז מדליק נרות, ותורם לבית כנסת כדי שזה יצליח. העיקר שהתשובה שלי תהיה חיובית. אנחנו באמת משקיעים ביחד 24/7 בלקוחות שלנו. אנחנו חברה קטנה, אינטימית ביותר, מאוד קשורה ללקוחות, מלווים אותם מההתחלה ועד שהם חוזרים, ואחרי זה בבריתות ימי הולדת, והפכנו ממש כאילו משפחה שלמה. בוא נעבור קצת ונספר קצת בכללי על פונדקאות, באיזה מדינות היום החוק מאפשר לנו לעשות אז קודם כל פונדקאות אפשר לעשות בישראל, גם לזוגות וגם ליחידים או יחידניות. אפשר לעשות פונדקאות בגיאורגיה, אפשר באוקראינה, למרות שהיום קצת עם כל המצב המלחמתי שם, אולי גם בארץ אפשר להגיד שזה מצב מלחמתי, אז אולי גם אפשר לעשות. לא פונים כל כך הרבה זוגות לשם. גיאורגיה כמובן יעד מבטיח, מקסיקו וארצות הברית. כן. גם קנדה כמובן. כן. יש את גם ארגנטינה שהיא חדשה, וקולומביה,
אנחנו מתמחים ומתעסקים במקסיקו סיטי, ויש לנו מרפאה גם בקנקון, כמובן בגיאורגיה לזוגות הטרוסקסואלים. הלקוחות שלנו הם מכל הארץ ומהעולם. יש לנו לקוחות מארצות הברית, יש לנו לקוחות מאוסטרליה, יש לנו לקוחות מסינגפור, אז ככה לאט לאט אנחנו גם מתפזרים ושומעים עלינו בעוד מקומות בעולם. ואנחנו, שוב, כמו שאמרתי, גיאורגיה זה להטרוסקסואלים, ליחידניות, יחידנים ומאותו מין במקסיקו סיטי או בקנקון. וזהו, זה בערך על הפונדקאות. ההליך המשפטי הוא אותו הליך, נכון? זה לא משנה מאיפה. ההליך המשפטי הוא פחות או יותר אותו הליך. אני אפרט עליו קצת. הרבה אנשים לפעמים לא יודעים, או שמתחילים הליכים ואז בעצם מתרחשת לידה ובאים אליי ואומרים לי, תקשיב מתן, באתי לקחת דרכון מאותו נציגות ישראל בחו"ל ואני לא יכול לקבל את הדרכון. זה די ברור. צריך להגיש בסוף חודש שלישי. אפשר גם לחכות לרביעי, בעצם הליך לבית משפט לענייני משפחה, באזור המגורים שבעצם של אותו זוג מיועד, של הורה מיועד יותר נכון, ובעצם תובעים את המדינה, את היועצת המשפטית לממשלה, ומבקשים שיינתן צו שמפנה את בני הזוג במידה ומדובר בקשר גנטי לשני הצדדים, או את אחד מהם במידה ומדובר בקשר גנטי רק לאחד מהצדדים, לביצוע בדיקת רקמות במעבדה לסיווג רקמות בתל השומר, אצל דוקטור לבנטל ופרופסור גזית. ובעצם מצרפים לתביעה הזאת, אנשים אולי לא יודעים, גם את הדרכונים, גם את התעודות זהות שלהם, הסכם פונדקאות מתורגם נוטריונית, לפעמים גם דורשים חוות דעת של הדין הזר באותו מדינה שבה מבוצע ההליך וכדומה. ובעצם מבקשים שהיועצת המשפטית, יותר נכון הנציגים שלה בפרקליטות, יבחנו את התיק ויאשרו את מתן הצו. אחרי שבעצם אנחנו מקבלים את הצו, שזה לוקח כחודש-חודשיים מרגע שמגישים את התובנה, אנחנו קובעים לאותו הורה מיועד שהוא בעל קשר גנטי לילד שעתיד להיוולד, תור במעבדה לסיווג רקמות, הוא הולך, משאיר שם דגימת דם, ואז ההליך בארץ פחות או יותר נעצר. מה שהלקוחות לא יודעים, שהעורך דין עדיין עובד מאחורי הקלעים, אנחנו פותחים תיק בקונסוליה או באותו נציגות שנמצאת בחול, דואגים שערכות הרוק של הילדים יישלחו לשם, שהצו יישלח לשם, ושבעצם כל הגורמים הרלוונטיים, הן במשרד החוץ, הן במשרד הפנים, והן בנציגויות ישראל בחול, יהיו מעודכנים שבחודש כזה וכזה עתידה להתרחש לידה, ואותם לקוחות צריכים להגיע עם הילד והפונדקאית לאחר הלידה כדי לסיים את ההליך. אז מה עושים? בטח תשאל אותי בסיום ההליך. בסיום ההליך אחרי הלידה אנחנו מחכים שתתקבל תעודת לידה, כמובן מאומתת כנדרש עם אפוסטיל, קובעים תור בנציגות, מכינים תצהיר ויתור של הפונדקאית שבמסגרתו היא מוותרת על כל הזכויות ההוריות שלה אם וככל וקיימות, וגם אם לא, המדינה דורשת את זה. קובעים תור, מגיעים לנציגות, מחתימים את הפונדקאית, לוקחים מהילד דגימת רוק, שולחים את זה בפדקס או ב-DHL, תלוי מאיזה מדינה לארץ. אותו עורך דין, במקרה הזה זה אני, משחרר את זה עם יעקב מהמכס, דואג שזה מגיע למעבדה לסיווג רקמות בתל השומר, ואז כולנו מחכים בציפייה בעצם לקבל את חוות הדעת הרפואית, דואגים שהיא תשלח לבית המשפט עם שליח, שופט מסתכל על זה, רואה שהכל תואם והכל בסדר, ואז אנחנו מקבלים פסק דין, אני רושם את זה, את הילד או את הילדים בעזרת השם במשרד הפנים, מקבלים אישור לדרכון, ואופה, הלקוחות חוזרים. בטח עכשיו השאלה מתבקשת, יש אפשרות לקצר את התהליך? וואו, זאת השאלה, וואו. כולם רגועים, גם אני הייתי הכי רגוע שהייתי בחול עם הילדים שלי וזה. כולם רוצים לחזור ואנחנו יודעים את זה, אין קיצורי דרך. לפני כן הם אומרים, לא, אין בעיה, כמה שצריך נשאר. זה ברור. עד שמקבלים עד שמגיעים לשם, ואז אומרים, לא, תחזירו אותנו. אנשים מתפוצצים, ברגע שהילד נולד, אז עברו 3 ימים, נו, מתי אני חוזר לארץ? אז אפשר להגיד את זה כך, אנחנו בעצם מתחייבים בתור עורכי דין להחזיר את הלקוחות בין 30 ל-45 ימי עסקים, בפועל זה פחות, אבל זה תלוי בהרבה מאוד גורמים, למשל אם יש עיכובים בהנפקת תעודת לידה, למשל שביתות או מצבי מלחמה, למשל תקופת קורונה, למשל שהגברת שרושמת ילדי פונדקאות הולכת ב3 בצהריים וכבר לא נמצאת היום, אז יש עוד יום עיכוב. זה נובע מהרבה דברים, אבל בדרך כלל פחות מ-30 ימים רגילים,
מרגע שהתייצבו בנציגות בגיאורגיה, ולא מרגע שאתה יודע, לקוחות שלנו רוצים להיות בלידה ובאים שבועיים לפני, אז שבועיים לפני אני לא יכול לעזור להם. אין לי אפשרות לקצר תהליכים או לנסות לזרז דברים אם לא התרחשה הלידה. כן. אז כן, אבל הם תמיד אומרים, מה פתאום אני לא, כמו שאני מסכים איתך, מה פתאום אני לא אזדרז, זו התקופה הכי יפה והכל וזה, ואז שנייה אחרי. אבל מה שמצחיק הוא שאחרי כמה חודשים, הם אומרים, אוי, חבל שנשארנו עוד קצת, זה מרגיע יותר, וההמלצה שלי זה פשוט להישאר שם וליהנות מהחוויה שלה ביחד, גם של הזוג ביחד, זו תקופה מדהימה. זו התקופה הכי יפה. זו התקופה הכי יפה שאתה לא צריך לעבוד, אתה מקבל כסף מביטוח לאומי, אתה נמצא בדרך כלל גם עם מישהו קרוב אליך, יש לך את האפשרות לעשות בונדינג בלי שכל החברים והמשפחה מתנפלים עליך, יש לך אפשרות להיקשר לתינוק. יש הרגשה של חופשה כזאת, גם תקופה מאוד יפה, ואנשים צריכים לדעת לנצל אותה בצורה הטובה ביותר. כן, ולזרום. יש כמובן אתגרים בתהליך פונדקאות, המון אתגרים, המון חששות. בעצם זוג שמגיע או יחידני שמגיע אלינו, לאחר שהוא שומע הסבר מקיף בטלפון, הוא בא לפגישה אצלנו, ואז אנחנו מספרים לו את הכל, כולל הקשיים והאתגרים. נקטע לי חוט המחשבה. אנחנו מספרים לו את כל התהליך. בוא תנסה לפרט לי בערך מה התהליך שהוא עובר מההתחלה, שהוא מגיע אלינו ועד... וואו, קודם כל, אני לא מנהל את השיחות הראשוניות, זה רפאל, ואני חושב שהלקוחות זכו בך בעניין הזה. הרבה יותר סובלן ממני, זה בטוח, גם אני סובלן, אבל לא עד כדי כך. הם עוברים דרך קשה, קודם כל הם עוברים את הדרך, כי קודם כל לקבל את ההחלטה, בין אם זה זוג סטרייטי או בין אם זה יחידני, אולי נשים דגש על זוג סטרייטי, שהאישה עוברת איזשהו תהליך של אבל לפעמים כפול. התהליך הראשון זה שבעצם אומרים לה, תקשיבי גברת, את לא יכולה להביא ילדים, את לא יכולה לעשות הריון. ובעצם האבל השני זה שאומרים לה, תקשיבי, גם לא רק שאת לא יכולה לעשות הריון, לפעמים את גם לא יכולה להשתמש בביציות שלך, או שאין לך בכלל ביציות. אז אני חושב שלפעמים השיחה הראשונה היא מאוד חשובה, וגם בפגישה אתה בעצם מנסה להבין מאיפה בכלל הלקוח הגיע, מהם הצרכים שלו, ומנסה לעבור איתו ביחד איזשהו תהליך, כי יש הרבה זוג, אבל אני בטוח שתסכים איתי שבאים לפגישה, ולפעמים הם עדיין לא מוכנים, הם עדיין לא הגיעו למצב שהם מבינים שזהו. יש לנו גם כאלה שעושים הליכים במקביל, שעדיין מנסים לעשות הזרעות או השתלות עוברים לרחם של האישה, למרות שכבר הרופאים אומרים להם די, הם מוצאו ההליכים, או שזה כבר מסכן את הבריאות שלהם. ולפעמים אנחנו פה כאיזשהו גורם צד שלישי, שבעצם צריך לבוא ולהגיד להם, רגע, תעצרו, חשוב שתהיה, או יותר נכון שיהיו הורים בריאים שניהם, נכון. לילד שיוולד, כי בסופו של דבר יהיה ילד, לכולם יהיה ילד בסוף. מאשר שיהיה רק אחד מההורים ואותם טיפולים או אותם דברים שעשו לאותו אישה או לאותו גבר, בסופו של דבר יותר נכון יביאו למצב שהוא לא יהיה איתנו יותר, וגם זה קרה. אני חושב שמרגע הפגישה, ברגע שהם מבינים שהם צריכים את זה ומגיעים אלינו, אז כן יש את החשיבות להסביר להם התהליך, שהתהליך הוא לא תמיד חלק, שיש אכזבות, כן לתת להם את כל הניתוח האפשרי והסצנריום האפשריים, ולא להגיד להם הכל ורוד והכל, ותוך חודש יהיה לכם הריון, כי לא תמיד זה קורה, זה חשוב לדעת. בסוף יהיה, כמו שאנחנו תמיד אומרים, בסוף יהיה, לכולם יש ילד, השאלה כמה זמן ייקח עד שמגיעים לתוצאה המיוחדת, אבל צריך להסביר גם את הקשיים, צריך להסביר להם גם, ושאנחנו מסבירים את זה כל פעם גם לזוגות, שחשוב נורא להיות מלווים ברופאים ישראלים פה במדינת ישראל. דרך קופת חולים. דרך קופת חולים, זכאים לזה למעקב הריון חינמי, גם אם אתה יחידני וגם אם אתה בזוגיות, הרבה אנשים לא יודעים את זה ולא מנצלים את זה. מאוד חשוב שאותו בן אדם ייקח את הליווי הזה, מאוד חשוב שאותו בן אדם יקשיב להמלצות שלנו ויעשה גם בדיקות גנטיות, גם לאמא, גם לאבא, גם לתורמת, לא לחסוך בכסף, כי אנשים לפעמים אומרים, רגע, אני נכנס להליך יקר, ואז מתחילים לחסוך בכל מיני פינות. והחיסכון הזה עלול להביא לתוצאות הרסניות בסופו של דבר. מאוד חשוב שאותו בן אדם יבין שלהשקיע עוד $1,000-2,000 בבדיקות, זה לא מה שיגמור אותו כלכלית, אוקיי? כי ההליך עולה הרבה יותר מזה, וזה בעצם מה שימזהר את הסיכונים שלו מתוצאות בעייתיות בהמשך הדרך. אז אני קצת אספר בעצם על התהליך מהצד שלי, איך אני רואה ואיך אני פוגש את הלקוח. ברגע שיש לנו שיחת בעצם טלפונים, שהוא מקבל את כל הפרטים, אנחנו מזמינים אותו פה למשרד, ואז ברגע שיש חתימת חוזה, אנחנו מתחילים ללוות אותו
מההתחלה, מהצד הבירוקרטי, עם הנרות. איסוף כל המסמכים, הבדיקות הרפואיות, אנחנו שולחים את זה לאמבריאולוגית שלנו שמאשרת את זה, אם זה הדוחות עוברים או הבדיקות, כמו שאמרתי. ברגע שיש לנו אישור, רוב המקרים המרפאה יוצרת קשר עם הזוג, עושים להם רעיון טלפוני, כדי להבין ולהכיר אותם, את הזוג במי מדובר, לשמוע מחוות דעת. זה דרך אגב מדהים. נכון. מה שיצרנו עם הרעיון הטלפוני הזה, זה אחד מהדברים המיוחדים, ואנשים לא יודעים את זה, זה כל כך חשוב, כי לפעמים הלקוחות ממש מחפשים את הקשר האישי הזה עם המרפאה, וזה בעצם משהו שלי לא היה בהליך, ואני בטוח שגם לך לא, שאתה בעצם מכיר את הרופאה המלווה, שומעים, רוצים לדעת מה הביא אותך להליך, מה המצב הרפואי, ולא רק מקבלים בדיקות וניירות נטולי כל טונציה של בן אדם וסיפור שמאחוריו. מה שיצרנו פה, זה דרך אגב מאמן וייחודי לנו, זה הליווי של ה-24/7. זאת אומרת, והשקיפות המלאה, שהם יכולים בכל מצב, בכל יום נתון, כמובן עם תיאום מראש, לדבר עם כל גורם בחברה, אם זה שמועסק אצלנו ישירות, או אם זה דרך צדים שליליים, מרפאה, רופאים מלווים, הפונדקאית עצמה, להשתתף לקוחות לא מבינים לפעמים כמה זה חשוב, כי במקומות אחרים לא יכולים למצוא את הדבר הזה. גם בהליך שלי למשל, לדבר עם הרופא, זה היה תטוס לתאילנד, לדבר איתו, תקווה בבקשה, כן. ופה אנחנו באמת נותנים להם, ואני חושב שזה משהו שמאוד גם מרגיע את הלקוחות מבחינת השקיפות. כן אפשרות לדבר גם עם אנשי הצוות שלנו שם, גם עם הרופאים, גם לנכוח שם בבדיקות, אנחנו אפילו ממליצים. להגיע. במיוחד לגיאורגיה, שזו טיסה קצרה והכל, כן להגיע וכן... זה גם עוזר לדעתי לגברים במיוחד, או לאנשים, שאם זה תרומת ביצית, כן להתחבר לתהליך. במיוחד שהם נמצאים באולטרסאונד, רואים את זה, רואים בבדיקה של המין, רואים את הסקירת מערכות, שהם חלק מהתהליך ולא באיזשהו מקום כזה בצד והכל, ובעצם מנותקים רגשית מכל התהליך, ויושבים פה בעצם על קוצים רק לקבל את הבדיקות ורק לדעת שהכל בסדר. איך מניסיון שלך, מההיכרות שלך של 15 שנים, גם בתהליכים המשפטיים וגם זה, איך אנשים מתמודדים עם האתגר של המרחק, בייחוד כשנוסעים... אני אישית חסיד גדול של פונדקאות חול מאשר פונדקאות בארץ. אני חושב שזה מאפשר איזשהו שקט גם לפונדקאית וגם ללקוחות, כי תחשוב על זה אישה ישראלית שיודעת שהפונדקאית שלה גרה כמה רחובות לידה, או במדינה שהיא לא כל כך גדולה כמו ישראל, יכולה לשים עליה מעקב, יכולה להתקשר אליה, יכולה, לא יודע מה, לבוא פתאום לדפוק לה בדלת. ואני חושב שזה יוצר חיץ שהוא מאוד בריא להליך כזה, מהניסיון שלי גם בליווי של הליכים בארץ. אפשר להגיד חד משמעי, כאילו שאתה יודע, גם תהליכים בארץ הם יכול להיות מאוד מוצלחים עם פונדקאיות. לא, זה לא מה שאמרתי, אמרתי פשוט שלפעמים האישה בארץ מרגישה שיש לה שליטה יותר על התהליך. כי היא קרובה יותר, כי היא יכולה למצוא את הפונדקאית, לאתר אותה, איפה היא גרה, היא יודעת איפה היא גרה, וכדומה, וזה קרבה גדולה יותר, והיא נוכחת בבדיקות הרפואיות שלה, והיא מרגישה שיש לה יותר שליטה על התהליך, ואולי גם יש לה חלק גדול יותר בתהליך. אבל אני חושב דווקא שהריחוק הזה, בגלל שההליך הזה, מעורבת בו עוד אישה, שהיא הפונדקאית, ולפעמים שוכחים את זה. וזה אותו הורה, דווקא אישה, אותם הורים פה בארץ, יושבים על הפונדקאית פה, בואי תעשי ככה, ונמצאים איתה וזה, לפעמים זה גורם לה חוסר נוחות ודברים שהיא לא רוצה. כי רובן עושות את זה לא מטעמים אלטרואיסטיים, רובן עושות את זה כי הן רוצות כסף, לשפר את רמת החיים שלהם. יש גם כאלה מטעמים אלטרואיסטיים, אבל זה לא הרוב, בוא נגיד ככה. ואם אני הייתי שם את עצמי במקומן, תודה, אני לא יכול ללדת ולא להיכנס להיריון, אבל אם הייתי שם אותי במקומם, אני לא הייתי רוצה שמישהי או מישהו ממש יהיה קרוב אליי וממש ככה עם פטיש כל פעם, וכל בוקר יכול להתקשר אליי, איך את מרגישה? כי בסופו של דבר, גם לפונדקאיות האלה יש משפחות, יש ילדים, יש חיי חברה, והם צריכים להמשיך בחיים הרגילים שלהם. בסך הכל צריכות להיות רגועות ולא צריכות להרגיש כל הזמן שהם איזשהו מעקב או עם מישהו שלוחץ עליהם. אבל שוב, אני יכול להסכים איתך שזה לאו דווקא הכלל, ויש כאלה שזה מתאים להם ועובד. שוב, זה בבירורים שלך עם עצמך, בלגשת לתהליך כזה, אתה צריך לשקול את כל הדברים. וגם סיפורים מלקוחות, אתה יודע, הרבה פונדקאיות שישבו אצלי במשרד וחתמו חוזים, אמרו לי, תקשיב, זה היה קשה. זה היה קשה, כי
הן שומעות סיפורים מפונדקאיות בחו"ל וזה, שאתה יודע, יש את המרחק ואנשים לא טסים כל שני וחמישי, אולי פוגשים אותם פעם אחת לפני הלידה ופעם אחת אחרי הלידה. פה אתה פוגש, היא יכולה לנכוח בבדיקות כל פעם. שוב, מה שחשוב, מסקנה מזה, זה באמת לשבת ולחשוב איך אתה רוצה את הקשר עם הפונדקאית ואיפה. המרחק, כמו שאמרנו, האתגר עם המרחק, שיש לך פחות קשר ישיר עם הפונדקאית. יותר אולי בווידאו, יותר, אבל אתה לא נוכח. לנו גם לקוחות ששלחו וידאוים כל שבוע והעברנו לפונדקאיות, למרות שהפונדקאית לא יודעת בכלל האנגלית. או עברית, כן. כן, או עברית, אז כן, ושולחים להם סרטונים. את האמת, אם זה משהו שבסופו של דבר, מבחינה רגשית, גורם לאותו זוג או לאותו אישה... וגם לפונדקאית. כן, איזשהו נחת, אז אני חושב שגם הפונדקאית רואה בזה מחווה יפה, שמישהו שולח לה משהו, למרות שהיא לא מבינה מילה ממה שאומרים שם, אבל כן, זה יפה, זה נחמד. אז אני אחזור קצת אחורה, התחלתי לספר על התהליך עצמו, אז אחרי שבאמת אנחנו שולחים ומקבלים אישור לזוג, שהוא יתקבל למרפאה, יש רעיון טלפוני עם הווידאו, סליחה, עם הזוג, ואז אנחנו או יוצרים את העוברים, מתחילים לייצר את העוברים לאותו זוג, או מטיסים את העוברים לשם. ומתחילים לחפש פונדקאית. בגיאורגיה אנחנו משתמשים רק בפונדקאיות גיאורגיות ולא ממדינות אחרות. כמו שצריך. והחיפוש בעצם נעשה בין שבוע ל3 חודשים, שהיום הממוצע עומד על חודש אחד, ואז מתחילים בתהליך פרוטוקול הריון, בדיוק כמו שבארץ. כל הבדיקות, אותן בדיקות, יש גם שם. הזוג מקבל את הבדיקות מראש, הוא יודע למה לצפות עם לוח זמנים מסודר וכולי. הוא מקבל בקבוצת וואטסאפ משותפת שלנו ורק שלנו את כל הבדיקות, כל התמונות של הפונדקאית, גם עם הבטן, גם לאחר מכן. וכל מידע אנחנו מקבלים as is, אנחנו מעבירים אותו. להורים בעצם. אני מדבר על גיאורגיה, אבל זה אותו דבר גם במקסיקו וגם בקנקון בעצם, זה כל מרפאה שאנחנו עובדים איתה או נעבוד איתה. זה חוזר לשקיפות, שאנחנו לפעמים מעבירים גם את המלל של אותה רופא או של איש צוות as is. כן, נכון. אנחנו לא רופאים, אנחנו לא מומחים בפענוח בדיקות רפואיות, וחשוב שהלקוחות ידעו את זה. בסופו של דבר אנחנו בסך הכל צינור שבעצם מעביר את המידע, באופן שקוף וחלק, ואותם לקוחות צריכים לקחת בחשבון שהם גם צריכים להתייעץ עם גורמי רפואה, כי אנחנו בסך הכל, אתה יודע, אנחנו לא רופאים. כן. למרות שאנחנו עושים, אתה יודע, יש לנו רופאה מלווה שעושה את זה, יש את המרפאה, ביקורת של המרפאה, ביקורת מהניסיון שלנו, אבל אנחנו לא, שוב, לא גורם רפואי, ואנחנו רק לראות את המסמכים שאנחנו רואים כל הזמן, אז אנחנו בודקים. לאחרונה נכנס ה-AI, אז אני מריץ את הבדיקות ב-AI, אבל זה לא, שוב, זה לא משהו... לא יש לך אהבה אחרת, שהיא לא אני. כן, אנחנו מעבירים את זה ובודקים את זה, ורואים אנקדוטות קטנות, לראות אם יש איזה שינוי בבדיקות, ואם צריך להתריע. כן, אבל חשוב להדגיש שזה האחריות של הלקוחות, כמו שאמרתי בהתחלה. אנחנו מדברים על זה הרבה, כי זה חשוב לנו מאוד. כי אנשים לפעמים לא מייחסים לזה חשיבות, ויש חשיבות כן לעשות את כל הבדיקות. אני נגיד שונא סיכון, הייתי עושה את כל הבדיקות האפשריות כדי לוודא ב-98% שהילדים שלי יצאו תקינים והכל, כי אנחנו לא שולטים בהכל, גם לא שולטים בקיום שלנו עלי אדמות. מספיק אנחנו נעביר שריטות אחרים לילדים. אז כן, אז אני, במקום מי שניגש להליך כזה, עושה באמת את הכל, אבל זה תלוי, כמו שאני תמיד אומר ללקוחות, המשפט הקבוע שלי, איפה אתם נמצאים על הסקאלה, בשונא סיכון, אוהבי סיכון, או איפשהו באמצע. כן, אז זהו, אז אנחנו אחרי שבעצם הם עוברים את כל התהליך של הבדיקות, הגענו לשבוע בערך 34-35 להיריון, אנחנו עושים פגישה שוב עם הלקוחות, אני מעביר להם רשימה מדויקת של מה צריך לקנות, איך הלידה תתקיים, איפה היא תתקיים, עם בובת קנגרו, או לפני אנחנו נותנים את זה, קנגרו זה הסמל שלנו,
אנחנו מנסים, הצוות הלוגיסטי שלנו מנסה למצוא להם דירה במקום היעד של הפונדקאות. אם צריך ליווי מהשדה, דואגים להם גם למונית שתאסוף אותם, על הרכב הסעות שתאסוף אותם. אנחנו מציידים אותם ממכתב לאל על, שמאפשר להם לעשות שינוי בכרטיס, טיסה ללא עלות, או כבודה, ללא עלות מיותרת, כמו עם עגלה, סלקל וכו' וכו'. אתה שולח להם את כל הרשימה של כל הזכויות שמגיעות להם, בביטוח לאומי, החזרים וכו'. ואז הם מגיעים לשם, הם פוגשים נציג שלנו, שמתחילים את התהליך, מלווה אותם לבית חולים, אם צריך, ומלווה אותם גם בקניות, אם צריך, אנחנו עוזרים להם. כמובן, הסדרי... כל סוגי הקניות. בדיוק. כמובן שהסדרי הלינה והטיסות וכולי, אנחנו לא כוללים לא בחבילות שלנו, ואנחנו לא משלמים. כמו שאתה אומר, אנחנו לא סוכני נדל"ן, ולא... כן, אנחנו לא סוכני נדל"ן ולא סוכני נסיעות. אנשים לא מבינים שאנחנו חברה שנותנת שירותי תיווך, בסך הכל להקל על ההליך, אבל אנחנו כן עוזרים על הדברים האחרים, בדברים האחרים, אבל להגיד לך אם הדירה הזאת מומלצת או לא, אנחנו יכולים להגיד לך רק מניסיון של בעצם זוגות שהיו שם, אנחנו לא בעלי נכסים שם. אז רפאל, דיברנו ככה על הפן הרגשי, קצת הפן המשפטי, אבל אני בטוח שמי שבעצם שומע אותנו רוצה לשמוע על החבילות שוויס סרוגוסי מציעה, איזה סוגים של חבילות יש? מה אתה אולי ממליץ מניסיון אישי, הן בגיאורגיה, הן במקסיקו? ספר לי קצת. בכללי יש שני מסלולים עיקריים, עם תרומת ביצית או בלי תרומת ביצית. עכשיו זה מתחלק. זוגות שבאים עם עוברים משלהם, בדרך כלל זה זוגות הטרוסקסואליים שעושים בגיאורגיה, הם באים עם עוברים שלהם, יש גם כמובן עם תרומת ביצית, ויחידנים זוגות מאותו מין, שצריכים תרומת ביצית. יש חבילות שונות ומסלולים שונים של חבילת גרנטי, זה בדרך כלל בא עם תרומת ביצית, אנחנו מבטיחים עד ילד חי בארץ, וכמו שאתה... חשוב להדגיש שאנחנו לא נותנים חבילות בטוחות לעוברים שמוכנים מהארץ. נכון. למה זה דרך אגב? כי כמובן להקטין סיכונים וכולי, אנחנו לא יודעים מתי הם נשאבו, מה הרמה שלהם וכולי, וגם המרפאות מעדיפות עם תרומה של בחורה צעירה, בת 22, תורמת צעירה וכולי. אז יש לנו את המסלולים, הם אותם מסלולים, גם אם זה במקסיקו, בקנקון, או בגיאורגיה, או בארצות הברית, או בקנדה, או בכל מקום אחר בעולם. בדרך כלל, בכל הסוכנויות, זה המסלולים שהם מציעים. אנחנו עשינו מסלול ייחודי לנו, שהוא מסלול בגיאורגיה בלבד, עד דופק עוברי. אוקיי? מה זה המסלול? המסלול הזה בעצם אומר שאם אתה עושה תרומת ביצית, אתה לא משלם לנו שום סכום עד שאנחנו משיגים בעצם דופק עוברי, ואז אתה מתחיל לשלם. כמובן יש דמי רצינות כדי להוכיח שאתה רציני בנושא, סכום פעוט, וזה מראה בעצם שאנחנו מאוד סומכים על ההצלחות של המרפאה שאנחנו עובדים איתה. אנחנו עובדים עם שני מרפאות בגיאורגיה, אינובה וג'ורדניה, מרפאות מאוד מוכרות, מאוד ידועות ועם אחוזי הצלחה מאוד מאוד גבוהים, וזה בעצם מסלול או תוכנית שייחודית לנו, אף סוכנות לא נותנת את זה. אנחנו כל כך מאמינים במרפאות ובהצלחה, שאנחנו מציעים את זה ללקוחות שלנו, וזה בגדול מה ש... אז בוא נסכם את זה רק ככה בקצרה. אז בעצם ממה שהבנתי ממך, יש 3 תוכניות. יש תוכנית גרנטי, שזה בדרך כלל גם במקסיקו וגם בגיאורגיה, כשאנחנו משתמשים עם תרומת ביצית, וזה unlimited tries, זאת אומרת מספר החזרות בלתי מוגבל. נכון. עד בעצם שיש ילד חי. יש חבילה שמשלמים רק בדופק עוברי, נכון. וזה רק עם תרומת ביצית. פלוס דמי רצינות, נכון. ויש חבילה שמוגבלת במספר החזרות, יכולה להיות או עם תרומת ביצית, או עם עוברים מהארץ, נגיד 3 החזרות, 4 החזרות. החזרה אחת. החזרה אחת לפי מספר העוברים. כן, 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 והמחירים, זה נעים, זה שוב, זה פאר תוכנית ופאר זוג.
אם יש לזוג מסוים 2 עוברים, אנחנו לא ניקח ממנו על 5 החזרות, אוקיי? 5 החזרות, סליחה. ואם, אז אנחנו גם מתאימים את התוכנית לזוג או ליחידני שנמצא, גם לשיקולים, לפעמים אנחנו מסתכלים על השיקולים הכלכליים של אותו זוג, כמה יש להם, אם הם יכולים, ומה אפשר לעזור להם. אנחנו בנוסף עוזרים במתן הלוואות, לא שלנו, משטחים אותם לבנק, שאנחנו עובדים אותו, גם בבנק הפועלים, בנק לאומי, והם נותנים להם הנחות. אם יש לך הלוואות לתת ככה בריביות טובות. הלוואי, אבל לא, אנחנו לא מתעסקים, אנחנו בנקאים, אנחנו רק ממליצים ומבקשים מהבנק שיחזור אליהם ולתת להם בתנאים נוחים, בבנק לאומי ובנק פועלים, כמו שאמרנו, וכל עזרה שאנחנו יכולים לעזור, אם זה עזרה בביטוחים, למצוא את הסעיפים הנכונים שיש להם לקבל החזרים מסוימים בקופות החולים, מביטוח לאומי. הרבה לא יודעים, למשל, שבפגייה מגיע להם החזר עד גובה של 252,000 שקל מביטוח לאומי, כנגד הצגת חשבונית, אם הילדים היו בפגייה, ואם מתקיימים התנאים של 1.750 מהפג נולד, ולפחות 4 ימים בהשגחה. אני אחזור אותך שנייה קצת אחורה, אני כאילו חושב שצריך לשים דגש על החבילה עם הדופק עוברי, כי היא חבילה מדהימה. כן. זאת אומרת, אני לא מכיר מכל שנות הניסיון שלי חברה שבעצם מוכנה להיכנס עם זוג להליך, כמובן בתנאים שאתה הזכרת, כאשר את מרבית הכסף הם בעצם משלמים רק כשיש דופק עוברי. זה מראה על, לא יודע, מחויבות, שקיפות, ביטחון בגורמים ובמרפאות שבעצם נותנים שירות כצד ג' ללקוחות שלנו בחו"ל. ואני חושב שזה משהו שצריך, אתה יודע, לא יודע, לגרום ללקוח להבין שפשוט אנחנו כל כך בטוחים במה שהולך בגיאורגיה, וכל כך בטוחים... אנחנו לוקחים את כל הסיכון למעשה. נכון. כל הסיכון התקציבי שלהם. וזה לא שאנחנו לא משלמים לגורמים בגיאורגיה, אנחנו פשוט לא לוקחים כסף מהלקוח וזה יוצא מהכיס שלנו. כן, כן. עד כדי כך אנחנו בטוחים בהליך הזה. מדהים. שוב, מתקיימים כמה תנאים כדי לקבל את התוכנית הזאת, כמו מורפולוגיה, מעל 3%, מורפולוגיה זה פרמנט של בדיקת הזרע של אותו זוג, ועוד כמה מיני תנאים מאפשרים להם לקחת את ה... בסדר, אם מישהו רוצה עוד פרטים, אני בטוח... אבל זו תוכנית מדהימה. שהם ידעו למצוא אותך ביתר קלות. זו תוכנית מדהימה, ואנחנו מספרים עליה בהרחבה, בפגישות שלנו כמובן, ונותנים להם את כל האופציות העומדות בפנינו. אז אני חושב שהשאלה המתבקשת הבאה זה סיפורי הצלחה, או סיפורים קיצוניים, לטובה כמובן, שפתאום... או לא לטובה, יש לנו גם אחת, כאילו, לא, מה לא לטובה. אבל אתה יודע, סיפורים כאלה פיקנטיים וזה, תמיד בהליכי פונדקאות. אני חושב שגם הסיפורים האישיים שלנו פיקנטיים, אבל אולי לא רוצים לשמוע את הסיפורים האישיים שלנו, הסיפורים של לקוחות, אבל... אז זהו, יש לנו מקרה מאוד מאוד מיוחד, יש לנו 2 בסוכנות שלנו, וכולם, בשנה האחרונה קראו, יש את סיוון, שהתפרסמה לה לא מזמן כתבה, והיא מרשה לנו לפרסם אותה. למעשה, סיוון הגיע לנו עם עובר אחד, אחרי שכמה סוכנויות דחו אותה, ואמרו, אנחנו מתעסקים עם עובר אחד, ואני אמרתי, בוא אלינו, והיא סיפרה לי את הסיפור. היא למעשה, היא ויוני הבן זוג שלה עשו מספר ניסיונות ולא הצליחו, והיא פנתה לעשות הורמונים ושאיבות, וגילתה שבעצם היא אלרגית להורמונים, נכנסה למצב רפואי מסכן חיים וכולי, הצליחו לשאוב לעשות 5 עוברים, שביום ההחזרה השני, ההפקדה השנייה שהיא עשתה, הרופא הפיל את המבחנה, ונשאר עובר אחד. 2 הלכו. והיא כזאת מקסימה, למרות שכולם אמרו, למה את לא תובעת אותם, את הרופא, ולמה את לא תובע את זה, לא אצלנו, כן, הרופא בארץ, היא אמרה, לא, הוא לא עשה את זה בכוונה. ואם זה המזל שלי, זה המזל שלי. והיא באה עם העובר אחד, ולהראות כמה אנחנו דדיקייט היינו להליך, וכמה פחדנו על אותו עובר הזה,
פעמיים ביטלנו הפקדה של העובר, כי פעם אחת היה קצת מים ברחם לאותה פונדקאית, ופעם השנייה זה היה אינטואיציה שאמרתי, תזרמי איתי ובוא נחליף פונדקאית. הנרות קבעו. כן, ונכון, והיא מככבת אצלנו, כן. הסיפור של סיוון הוא באמת אחד והיא רועי היום בת שנה. ויש לנו את המקרה של ארנון, זה גם אחד למיליון. כן, אתה רוצה לספר את זה? טוב, אני זה שסיפרתי לו, אולי נתחיל בסוף להתחלה. הפונדקאית הרי, אנשים לא יודעים, הפונדקאית חותמת בעצם במסגרת ההליכים שהיא בעצם צריכה להיות במניעה של קיום יחסי אישות עם בן זוגה או עם בכלל, עם מישהו. וגם נותנים לה תרופות לדיכוי. כן, נותנים לה גם תרופות לדיכוי, אבל באופן... אני יודע, באופן אינרנטי, בתוך כל מה שקורה שם, היא גם מן הסתם הופכת להיות פוריה מאוד, כדי שהיא תוכל לקלוט עובר שהוא בעצם זר לה. במקרה של ארנון, הפונדקאית טענה שהיא שמרה על הכל וזה, ועמדה במחויבות שלה. היה הריון של שלישייה לאורך כל הדרך. למרות שהחזרנו שני עוברים. למרות שהחזרנו שני עוברים. לא עלה כל דבר במסגרת הבדיקות הרפואיות, או במסגרת ההיריון, שהיה יכול לעלות חשד שהיא קיימה יחסי מין עם מישהו אחר. כשנולדו שלושת הילדים, אני בדיוק הייתי באיזשהו נסיעה עסקית בחול, מתקשרים אליי עם בית המשפט, אומרים לי, השופטת רוצה אותך דחוף כאן ועכשיו, בבית משפט לענייני משפחה בבאר שבע, יש בעיה בתיק. אתה יודע, אתה מצפה, מה יש בעיה? לא יודע, אולי לא לקחו דגימות כמו שצריך, חסר איזשהו מסמך, שופטת מעלה אותך אחרי הרבה אישורים שהיא מבינה שאתה בחול בהיוועדות חזותית, והיא אומרת, כן, חודורוב, אין התאמה גנטית לאחד מהילדים. עכשיו אנחנו צוחקים על זה, אבל כן. באותו רגע שנינו נהיינו זה משהו שאתה יודע, אתה מתחיל לגמגם ולפקוד, ואתה אומר, איך אני... מלבד שזה כבר קרה, וזה כבר בעצם עובדה מוגמרת, אתה אומר, איך אני אספר את זה ללקוח. דרך אגב, הילדים איתו בבית. לא, בפגייה בעצם. בפגייה, נכון. בפגייה. ולקחתי את זה על עצמי, סיפרתי את זה לארנון, הייתה שיחה מאוד תאונה רגשית וקשה, גם אני בכיתי בה, אני עכשיו גם קצת רגשי שאני מדבר על זה, זה לא כזה פשוט לדעת להתמודד ולספר את זה, אבל זאת האמת, ואנחנו, כמו שאמרנו בהתחלה, שקופים לחלוטין. כמובן שלפני כן דיברנו גם עם הפונדקאית, והפונדקאית כמובן הכחישה מלכתחילה, אבל בדיקה נוספת שהפונדקאית עשתה, אישרה שבעצם, ואחר כך כבר לא היה לה ברירה, אלא לאשר שהיא באמת קיימה יחסי מין במקביל להחזרה, וקרה מקרה של אולי 1-2 למיליון. לא, כן, זה מקרה שני בעולם, אחד נרשם בארצות הברית, למשפחה עם... שני עוברים ועוד ילד שלה, נכון, ביולוגית. כן, סינים, לזוג סינים, שהיא הייתה פונדקאית, והיא גם נקלטה להיריון, והמקרה של ארנון, שסופר, דובר בטלוויזיה וכולי, ארנון אולי צריך לחדד במקרה הזה שאנשים צריכים להבין בסופו של דבר שפונדקאית היא אדם במלואו, היא חותמת על מחויבות. אנחנו לא יכולים לשלוט מה היא עושה בזמנה הפרטי, למרות שהיינו רוצים, יש לנו צוות שהולך ובודק אותם, שהן מגיעות לבדיקות ומלווה אותם ולוקחות את התרופות ולוקחות את הזריקות, אבל מה היא עושה בזמן הפרטי שלה 24/7 והיא החליטה פתאום לא לקיים את אחד אני אוהב לתת דוגמה מהלקוחות שביקשו איתנו לשלם כסף אקסטרה לאוכל לפונדקאית שתאכל רק צמחוני. או רק כשר. ואנחנו מסברים להם שאנחנו לא יכולים להיות מחויבים, אנחנו לא יכולים, חבל על הכסף שלהם. יש לנו גם לקוחה שבאה ואמרה שהיא רוצה שיהיה שומר מחוץ לבית לפונדקאית, לבדוק לאן היא יוצאת או... כן, אבל זה לא ככה ואנחנו לא יכולים לשתות על... אבל זה סיפורים יוצאי דופן וזה, אנשים בדרך כלל צריכים להבין שהפונדקאיות אין להם שום אינטרס לא לקבל את כל הכסף בסיום ההליך, יש להם אינטרס לכבד את ההתחייבויות שלהם, במיוחד ממדינות כמו גיאורגיה ומקסיקו, שהן עושות את זה ממניעים כלכליים בלבד, ואחד מהתנאים בחוזה זה שהיא לא תקבל את מלוא הסכום שמגיע לה, אם היא לא מכבדת את ההתחייבויות החוזיות שלה. כן, נכון. יש גם נושא פלילי אפילו, נכון? נכון, כן, אבל אתה יודע, נושא פלילי זה לא מה שבאמת מפחיד אותם יותר, הם עושים את זה בשביל כסף, בשביל לשפר את רמת חיים של הילדים שלהם. שוב, הם גם אימהות בעצמם, ונשים מקסימות, עם יכולת נתינה,
הן עוברות סינון מאוד קפדני על ידי המרפאות, על ידי הצוות של מאיה בגיאורגיה ובמקסיקו על האלמה. יש כנראה אחת שלא יכולה להתאפק. כן, במקרה של כן, כן. אבל עד היום אנחנו בקשר ואנחנו מלווים את הזוגות שלנו. גם במקרים כאלו קיצוניים אנחנו מלווים את הזוגות ומשתפים פעולה ומנסים לעזור כמה גם תמיכה רגשית, נפשית, עד שהם חוזרים, ועובדה שכולם איתנו בקשר ואנחנו מלווים אותם. תודה רפאל על השיחה, היה ממש מרגש ונחמד. בדרך כלל אנחנו יושבים עם איזה כוס שתייה מחוץ למשרד וזה, ולא מנהלים פודקאסט ככה, ואפילו לא רבנו. אז באמת תודה על המידע, אני חושב שזה המידע שיצא ככה במהלך השיחה בינינו, מאוד יעזור ללקוחות ובכלל לכל ציבור המתעניינים בפונדקאות בארץ ובעולם. לקבל קצת יותר מידע מבחינה פרוצדורלית, מבחינה משפטית, מבחינה רגשית אפילו, על ההליך, ואולי נעזור להביא עוד כמה ילדים לעולם, בעזרת השם. שוב, זו הזדמנות גם להודות לך ולכל הצוות בעצם על המשפחה הקטנה שהקמנו, ושאנחנו מתעקשים תמשיך להיות קטנה, למרות שאנחנו מתחילים לגדול, אפילו שאנחנו לא רוצים, ואנחנו רוצים לשמור את זה. ואנחנו גודלים מבחינת לקוחות ועוד משפחות, ועל הסבלנות שאתה נותן בזה, על השיגונות שלי, עם כל מיני דברים חדשים. יש יותר שיגונות, זה בטוח. כל מיני דברים חדשים וטכנולוגיות חדשות שאנחנו מכניסים כדי להשתפר ולהנגיש את המידע הזה לכולם. תודה מתן. תודה רפאל, נתראה בפודקאסט הבא. כן.